חזרה מהמלחמה היא לא פשוטה. היא משהו שאנחנו כחברה אומנם מנוסים בו, אך עם זאת אף פעם לא נתנו לזה את המקום כמו שצריך להיות. יש פה אנשים שזה לא המלחמה הראשונה שלהם, והם הולכים לחזור אחרי הרבה מאוד חוויות שהם חוו, ואנחנו צריכים לעזור להם מבחינה ביולוגית, לעשות את ההתאמה האלה מהסביבה רוויית הגירויים, מלא סטרס, אדרנלין גבוה, קורטיזול גבוה, לסביבה שהיא של שגרה, וזה תהליך שהוא ביולוגי, בסדר? המילה הזאת מאוד חשוב לי להבהיר לכם אותה, וזה לא תהליך סוציולוגי של מה הדעות שלי, מה הרעיונות שלי, לא. המוח השתנה ואנחנו צריכים לעזור לו להתאים את עצמו מחדש לסביבה שהוא נמצא בה, וזה לוקח זמן. 2, 85% מהחוזרים יחזרו לשגרה בסופו של דבר. וזה נתון שחשוב להחזיק אותו, בעיקר כי בעיניי הוא מצמצם המון חרדות ופחד, ובעיקר אומר שהכל יהיה בסדר בסוף, עם קצת סבלנות, עם קצת עבודה, באמת שאפשר לחזור להרגיש טוב, אני אגיד, כפוסט-טראומטי אפשר גם לתפקד מאוד טוב, אבל זו שיחה אחרת לגמרי. אז הרוב יחלימו. 3, אין one size fits all. יש עקרונות, הבנו מה המרכיבים, ועכשיו צריך לשבת עם כל בן אדם ובן אדם ולהבין מה מתאים לו. יש אנשים שהם דמות מאוד קריטית בבית. לא יודע, יש להם ילדים עם צרכים רפואיים לדוגמה, סבבה? אז זה שונה לגמרי מרווק. הצרכים שלהם שונים לגמרי. אנחנו צריכים לתת לזה את המקום של הפרסונליזציה הזאת, כמו שלירון אמרה בפאנל. הבולט הזה הוא לי אישית כאילו בוער. יש פער בין הצורך לקלוט את העובדים חזרה, לבין היעדים קצרי הטווח בוודאי של החברה. אנחנו לא נחזור לאותה תפוקה שאנחנו מכירים באותה מהירות שאנחנו מצפים. התפוקה תחזור לאט. וכשאני אומר לאט, הצעתי את הרעיון של חצי שנה לפחות, כאילו בתיאום ציפיות העצמי שלכם לעשות, למתי התפוקה תחזור לאזור שאנחנו מכירים. אבל בעיקר תעשו את התיאום ציפיות הזה, עם הרמה הממונה שלכם, אני בעיקר מדבר למנכ"לים של סטארט-אפים, שבדרך כלל אין להם את הנטייה לחשוב על זה, אבל אי אפשר להתעלם מזה שהתפוקה לא תחזור אותו דבר, וצריך להתאים את היעדים ואת המטרות כאילו של החברה בהתאם. כאילו בטח חברה שהקנה ש30 עובדים, ש15 איש היו במילואים, צריך להתאים את התפוקה ולא להלחיץ את החבר'ה על זה שהם לא מצליחים לחזור לאותה תפוקה. הנקודה הקריטית שחוזרת על עצמה הרבה מאוד פעמים, פשוט תקשיבו, לא לכפות, לתת את האוזן הפתוחה, לא לפחד לדבר עם אנשים שחזרו ממילואים, זה חלק כאילו מהדברים שנורא מלחיצים אנשים, נכון? לא רוצים כאילו לשאול אותו שאלות או להפריע לו, ואז פתאום נוצרת איזה ניתוק טבעי כזה בין האנשים. לא לפחד לדבר, בעיקר לשאול ולהתעניין. איך אתה מרגיש, איך אני יכול לעזור לך, מה שאני עושה מפריע לך, האם אתה רוצה לדבר על מה שהיה, האם אתה לא רוצה לדבר על מה שהיה. הכל לגיטימי, רק צריך לדעת לנהל את השיח הזה. אני אסיים בלהגיד שאנחנו בעת מאוד ייחודית, אנחנו צריכים לדאוג לעובדים שלנו, למשפחה שלנו, והמנגנונים שבנינו לאורך השנים, בין אם זה מדינה או רפואה או כל הסיפור הזה, קצת לא מתפקד היום, ועד שנתאפס כאילו חזרה ברמה חברתית, אנחנו צריכים לזכור שהאחריות היא שלנו, ויש לנו המון ידע להצליח לגרום לזה לעשות, ורק צריך את המוטיבציה. תודה שבאתם היום בשביל העובדים שלכם, אני מעריך את זה מאוד, ואנחנו פה לשאלות. תודה.